חודש טוב, הולכים ללמוד אור החיים הקדוש על פרשת שופטים. אז נצא לדרך ברשות הרב, ברשות כולם, נצא לדרך. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. האמת שכיוון שהעיסוק פה בשופטים מדהים לראות כמה דברים שהאור החיים הקדוש מביא פה רלוונטיים כל כך לכל הדיון הציבורי. עכשיו, אנחנו לא נתקטנן עכשיו להתעסק אז אלה צודקים, אז אלה צודקים, אלא לראות עקרונות שרלוונטיים באמת לאיך צריכה מערכת של שפיטה על פי תורה להתנהל, דגשים שמדגיש האור החיים, ובאמת זה ממש מרתק. אז בואו נראה. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. פירוש שהממנים עצמם לא יאמרו בדעתם שלא תשלוט עליהם מקל מרדותו של שופט ושוטר, כיוון שהם הממנים אותו, אלא שימנו לשפוט ולרדות אותם, והוא אומרו תיתן לך, פירוש עליך, עליך פה במובן של גם מעליך. זאת אומרת, אנחנו יודעים שבכל הדיון הציבורי חלק מהדיון היה מי ממנה את השופטים. עכשיו, למעשה באמת השופטים שממונים היום, זה באמת התחיל ממינוי שהוא במובהק מינוי של ממשלה. זאת אומרת, הממשלה הראשונה מינתה שופטים, ומאז יש מינוי ברוח מסוימת, והדיון היום זה כאילו, רגע, אם אנשי ממשלה ממנים שופטים, אז הם יהיו חייבים להם וכו'. בא אור החיים הקדוש ואומר שהתורה מצווה את הממנים עצמם, אתה חייב ליצור מינוי כזה שיהיה ברור לך ולשופטים שהם מעליך, והם יכולים להחליט עליך. כן, אני עוד פעם אקריא, פירוש שהממנים עצמם לא יאמרו בדעתם שלא תשלוט עליהם מקל מרדותו של שופט ושוטר. אני מיניתי אותך, אתה יכול לשפוט אותי? אתה לא יכול לשפוט אותי. לא, הפוך. אתה ממנה, אבל הוא מעליך, כיוון שהם הממנים אותו, אלא שימנו לשפוט ולרדות אותם. כלומר, המינוי הוא סוג של צ'ק פתוח לשופט, הוא יכול לשפוט גם את הממנה. והוא אומרו, תיתן לך, פירוש עליך. אז לפני שממשיכים, אם מישהו רוצה להוסיף, אבל לא פוליטיקה, תורה, אם מישהו רוצה להוסיף, נשמח. הרב, בכבוד. כן, בהקשר שונה, אבל יש לו הרבה דמיון, יש מהרש"א בסוטה, נדמה לי דף מם, שהגמרא שם מביאה את המינוי של רבי אבאו להיות ראש הישיבה, אחרי שנפטר ראש ישיבה קודם, והגמרא מביאה את זה כסיפור להראות את נבטנותו של רבי אבאו. כי היה שם עוד רב בשם רבי אבא דמין כפר עכו, שהיה תמיד חכם גדול בעצמו, ויש שם סיפור שפחות נכנסו לשיעורים שלו, כי זה היה שיעורי עיון, לראות רבי אבאו, שזה היה שיעורי אגדה, יותר באו, ואז הוא ניחם אותו, ששלי זה מיני דיסקית, שלך זה מרגליות, ממש ענווה גדולה. וכתבו שם, אם נו רבונון למימני עליו את רבי אבאו בריישי, נמנו התלמידי חכמים או התלמידים של הישיבה למנות את רבי אבאו בראש, ורבי אבאו סירב ואמר לא, רבי אבא דמין כפר עכו גדול ממני, והוא מסר את ההנהגה לרבי אבא דמין כפר עכו. אז המהרש"א שם כותב ממש מעדות אישית, ממבט אישי שלו, הוא אומר, שימו לב מה כתוב, מימנו רבונון למימנו עליו בריישי, שתלמידי החכמים ותלמידי הישיבה נמנו וגמרו מי יהיה ראש הישיבה. דלא כימינו, אומר המהרש"א על ימיו, מ-400 וכמה שנים, הוא אומר, דלא כימינו שהממנים את ראשי הישיבה או את רבני הקהילות הם בעלי הבתים, ואז כפופים הרבנים הממונים, כפופים לדעת בעלי בתים, כי הם בעל המאה, בעל הדעה, והדברים לא נעשים כמו שצריך, ואין הנהגה רבנית
עצמאית, כי היא כפופה לגבירים ולאנשי העסקים שמנים אותם, וצריך לחזור לצורת המינוי שהייתה אז בזמנם, שהיה תלמידי חכמים שממנים את הרב הגדול ביותר להיות מעליהם, ואז הוא יותר עצמאי וחופשי לפעול כפי שהוא חושב שצריך. אז זה הקשר קצת שונה, אבל רואים עוד פעם את העניין הזה של הממנים, שהממונים בדרך כלל באמת כפופים לממנים. אז פה האור החיים מדגיש שלא צריך להיות כך. שזה הקונטרה לבעיה הזאת. הוא מדגיש שהממנים צריכים להיות כפופים לממונים. כן, בדיוק, בדיוק. אוקיי. טוב, תודה גדולה, תודה רבה. מישהו מוסיף או אנחנו ממשיכים? לא פוליטיקה, אבל אני זוכרת שמישהי סיפרה על התהליך של הבחירת רב בקהילה שלהם, שהיו שני רבנים ובאו לשבת. והיא אמרה, אני לא הצלחתי להבין את ההבדל ולא ידעתי למי להצביע, אבל אשתו של הרב ההוא יותר מצא חן בעיניי. אבל הבנתי שלימים גם לאשתו של הרב יש תפקיד משמעותי ושוב. כן. טוב, אף שאני חייב לומר שאני ממש לא אוהב את השיטה הזאת של להביא כמה רבנים לשבת ולעשות תחרות מלכת היופי. אני ממש לא אוהב את הדרך הזאת, אבל טוב, כל אחד ודרכו. זה בעיניי כמו לצאת עם כמה אנשים אופציונליות במקביל לפני חתונה. תביא רב אחד, אם הוא מוצא חן, קדימה, אם לא, מה זה כל האופציות האלה? אבל המקום של אשת הרב הוא באמת חשוב מאוד. טוב, אנחנו ממשיכים. ושפטו את העם משפט צדק, ודקדק לומר את העם, פירוש, שלא יהיה הפרש ביניהם, ויהיו נידונים זה את זה בהשוואה, כיוון שכל שבט נידון לפני בית דינו. כן, אז אחד הדברים שגם הם מדוברים היום, זה כפייה בררנית לעומת כפייה דומה, זאת אומרת, אם יש חוק שווה לכולם, אומר האור החיים הקדוש, ושפטו את העם, שלא יהיה הפרש ביניהם. זאת אומרת, כולם זכאים לאותו צדק, כולם זכאים לאותו משפט, והדרך שזה יקרה, אומר האור החיים, כיוון שיש בית משפט לכל שבט, זה עלול להיות מסוכן, שזה יהיה כאילו כל שבט מקבל שיטה אחרת. אבל הוא אומר, לכן ההדגשה היא, כולם בהשוואה, כל השבט, כל השבטים, וזה כמובן גם חלק מזה שבית משפט שהוא נמצא בשבט מסוים, הוא גם מבין את הלך הרוח, את המקום, את הסגנון, את האווירה החברתית, את אמות המידה, אבל המגמה היא ליצור השוואה של המשפט לכולם. אני ממשיך. ושפטו את העם משפט צדק, כאן העיר הערה גדולה. לחפץ לשפוט בצדק. עכשיו אני אומר מראש, אני לא בטוח שהבנתי את הפסקה הזאת עד תום, אז תהיו חדים ומרוכזים, ואם אני מפספס פה תעזרו לי, בסדר? אבל הרגשתי שיש פה משהו משמעותי. כאן העיר הערה גדולה לחפץ לשפוט בצדק, והוא, כי כשירצה לעמוד הדיין על משפט האנשים אשר להם הריב, יהיה בסדר זה, שיעביר מבין עיניו שני הנושאים, ולא ילביש מסע ומתן ההלכות שיעשה באנשים אשר להם הריב, לומר, כפי זה יתחייב פלוני, וכפי זה יהיה להפך, אלא יעשה עיונו וצדדי ההלכה, כאילו אין אדם שצריך להוראה זו עתה, אלא לעמוד על הדין לדעת הלכות התורה. ואחר שיעמוד עליו בדרך זה, מה שיעלה במצודתו ידין בו לבעלי דינים, יזכי הזכאי ויתחייב החייב. והוא אומרו ושפטו את העם משפט, פירוש, כבר הוא משפט בפני עצמו, זה יהיה צדק. אבל זולת זה, כשיעריך בדעתו בעת שמזקק ומצרף הדין לבעלי דינים, על כל פנים יהיה אחד יותר מתקרב את דעתו אליו, ולא יצא המשפט צדק, בפרט במשפטים שתלויים בשיקול דעת ובהטייה מועטת בנקל יתה דעתו.
בא אור החיים הקדוש, אם אני מבין נכון, ואומר את הדבר הבא. אנחנו בני אדם. וכבני אדם, כולנו מכירים את התחושה הזאת. פגשת מישהו, אתה יכול לפגוש אותו שנייה במקולת. להחליף איתו שתי מילים, אפילו לשמוע איך הוא מדבר לאיזה... היינו בדיוק המשפחה באיזשהו מקום, איזה אבא יצא מהרכב עם הילדים שלו ונכנס באחד הילדים. אני מיד כבר תפסתי פוזיציה, ואמרתי שצריך להכניס את האבא הזה לכלא, וכבר מיד הייתה לי עמדת נפש. אז הרבה פעמים אתה בשנייה, יש לך כבר פוזיציה כלפי מישהו, יש לך כבר למה, כי הוא מתנהג בצורה מסוימת, כי הוא מגיב בצורה מסוימת, ובאים מולך שני אנשים לדין. אנחנו בני אדם, ואתה מיד עלול לחבב את אחד מהם, ומיד עלול להרגיש שאתה באיזשהו צד וכו', ואז כבר המערכת שלך מתחילה לעבוד, ואתה אומר, אם הוא יגיד ככה, אז יהיה אפשר לזכות אותו, אם הוא יגיד ככה, אז יתברר שהוא באמת השקרן, אתה כבר מתחיל לעבוד. באור החיים ואומר, אתה צריך לעשות ניתוק הנפש משני אנשים שעומדים פה, ולהגיע רגע אל הדיון המופשט, כאילו אין פה בני אדם. מה קורה כש-X ו-Y, לא בני אדם עם פרצופים, שמות ומציאת חן כזאת או אחרת, מה קורה בהם בתיק כזה, בסיטואציה כזאת? אחרי שיש לך את המבנה האמיתי של X ו-Y, אתה מלביש את האנשים האלה ב-X ו-Y. ומה יקרה אם באמת X זה מה שמצא חן בעיניך, אבל על פי ההלכה הוא במקום לא טוב? אתה כבר בא מהמקום ההלכתי, כבר בא ממקום שהוא הרבה יותר נקי. זאת עבודה, היא לא פשוטה. צריך להעיר פה אבל הערה. יש דבר כזה שנקרא, הרמב״ם מביא את זה, השולחן ערוך פוסק את זה, דין מרומה. דין מרומה פירושו של דבר, על פי כל כללי המשחק, X חייב, Y זכאי. אבל אתה מרגיש באינטואיציה מאוד עמוקה, לא של מציאת חן, אלא בדרכים שכרגע מבחינה הלכתית אני לא יכול לאכוף אותם, אבל אני יודע בידיעה ברורה שוואי מרמה, והוא מנצל את השיטה ההלכתית כדי לתחמן, אבל אני יודע בוודאות שזה מה שקורה. כאן אומר הרמב״ם, אתה לא יכול לבוא ולומר, טוב, אני הולך לפי הספר, ומה אני אעשה, זה מה שהתורה. אתה דין מרומה, אתה צריך לדאוג שלא יצא תחת ידיך, יש לזה דרכים, יש לזה שיטות, נפתח פה את הכל, אבל מה שאמרתי קודם, זה לא הכוונה שאתה יודע שמקרה הזה, אלא מציאת חן כללית, כן, אווירה, תחושה. טוב, מי שרוצה להוסיף, נשמח משהו, אם פספסתי בהבנה של אור החיים, גם אני אשמח. שתיקה רועמת. טוב, אז ממשיכים? הרב, ממשיכים? טוב. לא תתה משפט. שימו לב, דבר נפלא ממש. לא ייחד העזרה לשופטים. וציווה לנוכח להעיר כי כללות ישראל ישנם גם כן באלו העזרות, אם לא ימנו השופטים כדרך שנצטוו, הם המתים משפט, הם העוברים על כל האמור. זה חלק מכל הבלגן שיש לנו היום, שוב בלי להיכנס לפוליטיקה ומי צודק ומי לא, זה לא אכפת לי עכשיו. למעשה אנחנו יודעים שיש עיכוב עצום במינוי שופטים, אנחנו יודעים שהמערכת קורסת, שאין מספיק שופטים בכל הערכאות, הוא בבעיה מאוד מורכבת. אומר האור החיים הקדוש, למה לא כתוב לא יתו משפט, לא יכירו פנים? הרי אתה מינית, שופטים ושופטים, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, ושפטו את העם משפט צדק, שפטו זה הם, זה ברבים גוף שלישי, רבים נסתר. תמשיך, לא יתו משפט, לא יכירו פנים, תמשיך באותו סגנון. אומר האור החיים, לא, לא תתה משפט, מדברים עליך הממנה. תמנה שופטים, ואם לא תמנה שופטים, דע לך שאתה מתה משפט. כי כשאין מערכת משפטית מסודרת, כל דאלים גבר, ונעשות עוולות,
מנסים דברים מאוד לא טובים, ולכן אתה מחויב למנות דיינים, אחרת אתה מטה את המשפט. ברשותכם אני אומר משהו ברוח דברים שאמרתי השבוע ב-10 בהקשר הזה. אני לעצמי הסברתי אחרת למה כתוב לא תתה משפט, לא בפנייה לדיין אלא בפנייה אליך, כי אני חושב שגם אנחנו כמעט בכל דבר בעולם אנחנו עסוקים בלהיות השופטים. מה, יש לנו עמדה, יש לנו פוזיציה על כל מיני דברים, אנחנו אומרים על זה ועל ככה ועל פה ועל שם, גם בנושאים הציבוריים, גם בעניינים בתוך משפחה, בתוך חברה, בעסקים, כל אחד במקום שלו. וגם שם יש הזהרה שאומרת לא תתה משפט. איך לא תתה משפט? ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר וכו'. זאת אומרת, צריך לדעת שכשאתה יש לך איזשהו אינטרס, איזושהי פוזיציה היא משפיעה לעמדה שלך והיא לא מאפשרת לעמדה שלך להיות פשוטה, נקייה, מדויקת, והמודעות לדבר הזה מאוד גדולה. אנחנו יודעים שהגמרא בכתובות מספרת, זה ממש מדהים, רואים שם דיין שאיזה מישהו, כאילו תלמיד חכם, מישהו ראה שאיזה זבוב אף מעל הראש לא העיף אותו, שואל אותו מה התפקיד שלך פה, הוא אמר אני יש לי דין אצלך, בוא אני פסול, אני לא יכול לדון אותך. עזרת לי לסלק את הזבוב, אני כבר משוחד. איזה מישהו עזר לאיזה תלמיד חכם לצאת מהספינה החוצה, נתן לו יד, זה בקטנה. שואל אותו מי אתה? אמר לו יש לי משפט אצלך. הוא אמר תודה רבה, אין לך משפט אצלי. אחר כך זה מסתיים בזה שאחד המוראים שפסל מישהו שהוא לא, בגלל שוב הסיטואציות האלה, אחר כך הוא מעביר בראש כבר את כל הטיעונים שיכולים לעזור לזה שעזר לו. אם הוא היה אומר ככה, היה אומר ככה, היה אומר ככה, אומר ככה, ואז הוא אמר על עצמו, מדהים, מה זה כוח של אינטרסים? ומה אני, שלא קיבלתי שוחד של ממש, רק איזה זה, ולא לא ישבתי בדין, אני מהצד, אני מחפת לי. כבר זהו, נכנס לי ללב הבן אדם הזה, ואני כבר עשיתי את כל החשבונות איך לעזור לו. אז אדם שמקבל שוחד אמיתי ויושב בדין על אחת כמה וכמה. עכשיו תראו, כולנו דיינים, כולנו מקבלי שוחד, לא במובן הפלילי, במובן הזה שיש לנו אינטרסים. כמעט בכל הדיונים שמתנהלים היום בציבור, אם היית הופך את האינטרס ואת הנתונים, כולם היו טוענים בלהט בעד הצד השני. זה פשוט מדהים, אבל זה ככה זה עובד. זה כמעט בכל ויכוח בחיים עובד כך. אתה מסוגל, זה מאוד מאוד שיעה שפוסס. לכן, עד כמה שאפשר, צריך לנסות להגיע אל המבט עד כמה שניתן, אובייקטיבי, המבין, הרואה את התמונה, לא תתה משפט, לא תיקח שוחד, אל תפוס פוזיציה, עושה באמת לראות תמונה שלמה. טוב, עד כאן ענייני משפט, לפני שעוברים לענייני המלך, אז בכבוד מי שרוצה להוסיף, שמחה רבה. הרב, אני רציתי להגיד על מה שלמדנו מקודם, על הטעיה בשיקול הדעת, לפעמים זה נראה, אני לא פוסק הלכה, אבל נראה לי שזה גם ככה בהלכות רגילות, לפעמים בא אליך מישהו, פעם הלכתי לרב, הייתי באיזה מקום ושאלתי אותו משהו על, היה לנו איזה בעיה עם משאבת חלב, והיה לנו תינוקות קטנים וזה, והיה נראה לי באינטואיציה שהוא כאילו הקל מהר מדי, ככה היה נראה לי. אז אמרתי, אולי באמת זה מה שצריך לעשות, קודם כל לחשוב על הדין עצמו, ואחרי זה אם אני נראה לך בעין, שזה, אתה רוצה להקל לי קצת או משהו, או שאתה רואה את המצוקה שלי או משהו. לא, יכול להיות שהשיקול ההלכתי היה שבמצבים כאלה, במצוקה של תינוק, או במצוקה של מינקת, אבל אתה אומר, אתה פשוט מצאת חן בעיניי. אתה נחמד מדי, אלירן. אני אגיד לך את האמת, לא אמרתי לך את זה, הצלת הזדמנות שאני כותב איזה ספר, כאילו סיימתי כבר, ברוך השם, ואחת הדמויות הכי חביבות היא קרויה אלירן על שמך, אמיתי, אמיתי, ברצינות, הוא גם נראה כמוך, הוא חמוד כמוך, אותו דבר, אחד לאחד. תזמין אותי לסעודה של הפרידה, מהדמויות. לסעודה של? של הפרידה מהדמויות. אה, קיצור, באמת זה אתה, אחד לאחד, אתה לא מאמין, רק חסר איזה פנס פה, אבל עם הזמן אתה יודע. טוב, ממשיכים, מישהו רוצה להוסיף עוד?
או על מה שדיברנו באור החיים, או על הדמות של אלירן, כל אחד מה כתבתי שנראה לו, מה בצ'אט. שמתחבר. כתבתי בצ'אט. כתבת בצ'אט, השנייה. אולי שוחד? אני לא מבין, אז אם את יכולה להגיד בעל פה, סליחה, לא הבנתי. שהרב התייחס לזה בתור שוחד, שהוא לא יכול לדון, אבל זה יפה שיש לו הכרת הטוב, שמלהעיף זבוב, מלתת יד, הוא מרגיש ש... נכון, לא יודעת אם בעל חוב, אבל הוא ממש מעריך את המעשה של בן אדם ככה, שיש לו הרבה ליבו טוב עליו. כן, יפה, יפה את אומרת. תראה, את אומרת גם, אנחנו לומדים מזה לא בעניינים משפטיים, אבל כמה יש ערך למעשה קטן, לרגע קטן, לאיזה משהו כזה. יש לסבתא של אשתי, יש אח, אני חושב שסיפרתי לכם את זה פעם, שהוא נהיה חסיד, אני חושב ויזנית שאני כבר לא זוכר, היה חסיד של אחת החסידויות, שהם לא גדלו בבית חסידי. שאלו אותו למה, מה היה? אז הוא סיפר שאחרי השואה, בתור ילד, הוא הגיע לזה בית כנסת, והוא היה, לא היה, הוא היה, עלה לברכת כהנים, והיה נורא קר לו, והאדמו"ר שהיה שם, והיה הרבי כמדומני, הרבי מויזניץ', שהוא לקח את המטפחת שלו מהכיס, והוא שם לו מתחת לרגליים כדי שלא יהיה לו קר. עכשיו, אני לא בטוח שהוא הלכתית, הוא התכוון לכדי שלא יהיה לו קר, אני בכלל לא בטוח, אבל זה לא משנה. זאת החוויה שהילד הזה קיבל, והוא נהיה חסיד שלו. והיכולת הזאת לפעמים היא מעשה קטן, היא רגע קטן, זה באמת מדהים. מישהו מוסיף? ושלא נהיה בעלי אינטרסים שכאילו מתחשבנים על לעשות את הטוב, כי זה גורם לאינטרס למישהו. כן, יפה. אוקיי, ממשיכים? טוב, ממשיכים. כי תבוא אל הארץ וכולי, ואמרת, אשים עליי מלך, שם תשים עליך המלך. מאומרו כי תבוא ואמרת, משמע כי לא מצוות השם עליהם למלוך מלך, אלא אם יאמרו הרשות בידם. וממה שגמר אומר, שים תשים, שיעור הלשון מוכיח שמצוות השם היא להמליך עליהם מלך. בעצם מציב פה אור החיים איזשהו כאילו כביכול סתירה ברוח הפסוקים. תחילת הפסוקים באים ואומרים, אם אתה תרצה, אם אתה תאמר לשים עליך מלך, בסדר, אפשר לשים מלך. המשך הפסוקים, רוח הדברים זה, שום תשים עליך מלך, כאילו איזה משהו שהוא ציווי, אפילו ציווי שחוזר ונשנה. אומר אור חיים, מה יש פה? איך אני מפרנס את הדבר הזה? ותמצא, האמת שעשיתי לכם דילוג קטן פה באור החיים, אז אני אשלים לכם רגע. האור החיים אומר, שאם תבוא ואמרת, שים עליי מלך ככל הגויים של סביבותיי וכו'. זאת אומרת, אם המגמה שלך זה להיות כמו כולם, כמו כל העמים, אני רוצה להיות כמו כולם, כולם יש מלך, גם אני רוצה מלך וכו'. אז הקדוש ברוך הוא לא נלהב מהדבר הזה. אבל הוא אומר לך, אם אתה רוצה לשים, תשים מלך ראוי שישפוט על פי השם, שילך עם ספר תורה איתו לכל מקום, רוח הדברים צריכה להיות אחרת. אם אתה רוצה מראש לשים מלך שהוא באמת כראוי ויעשה דבר ראוי, זה טוב בעיני השם, אבל אם לא, אז אתה צריך לעשות טוויסט ברצון שלך. אבל ההמשך תראו גם לפי זה, ותמצא שהשם הקפיד על ישראל כששאלו בימי שמואל לתת מלך. והעניין קשה, למה יקפיד השם עליהם? ולו יש הכוונת השם בפסוק זה לרשות ולא למצווה, סוף סוף הרשות נתונה. למה הקדוש ברוך הוא וגם שמואל הקפידו על עם ישראל שביקשו לעשות מלך? אבל לכאורה התורה עצמה נתנה את האופציה הזאת. אפילו אם זה לא מצווה, זאת אופציה, זה רשות. לפי מה שכתבנו, יש מקום להשם להקפיד על הדבר. כיוון שציווה השם עליהם לבל יאמרו לשום מלך ככל הגויים, כמו שפירשנו. ושאלו המלך ואמרו לשופטנו ככל הגויים. לזה הקפיד השם. אבל אם היו שואלים להם מלך כרצונו יתברך,
לא לכוח ולגבורה, כדרך הגויים, היו מקיימים מצוות עשה. כלומר, אם עם ישראל רוצה מלך שינהל אותנו בצורה מוסרית מיוחדת לעם ישראל, זאת מצווה. אם עם ישראל מבקש להפוך להיות ככל הגויים, ובשל כך הוא רוצה מלך, אז זה דבר שהוא לא מתקבל, הוא לא בסדר, הוא לא מתאים. אני אמשיך ואז אני אסכם בכלליות. וראיתי בסנהדרין פרק כהן גדול, שנחלקו רבותינו זל וזה לשונם. רבי יהודה אומר, שלוש מצוות נצטוו ישראל בכניסתם לארץ, להעמיד להם מלך, להחריד זרעו של עמלק, לבנות בית הבחירה. רבי נהוראי אומר, לא נאמרה פרשה זו, אלא כנגד תר עומתם, שנאמר, ואמרת, שימה עליי מלך עד כאן. כלומר, מחלוקת. האם לשים מלך זאת מצווה, כמו ששיטת רבי יהודה, או האם לשים מלך זה, אתם מתלוננים שלכם מלך ככל הגויים, בסדר, אני מרשה לכם, אבל זה לא מצווה, זה לא להיט, זה לא רצון השם בכלל. ודברינו עולים לדברי רבי יהודה, ולא לדברי רבי נהוראי. והגם שההלכה כרבי יהודה וכן פסק הרמב״ם, מלכות מלכים אף על פי כן צריך ליישב הכתוב לספרת רבי נהוראי, שפשט אומרו סום תשים יגיד שמצוות השם לשום מלך. אומר אור החיים, מה שאני הסברתי עכשיו זה טוב לפי רבי יהודה. כי מה הסברתי? אם אתה מבקש מלך ככל הגויים זה לא בסדר, אבל מצווה להעמיד מלך בדרך המיוחדת של עם ישראל. טוב, ומה רבי נהוראי אומר? רבי נהוראי אומר שסום תשים זה לא מצווה, איך? מה קרה? אז אם אפשר לעלות בדף, אז נראה, ואפשר לומר, כי אם ישראל יהיו קשרים, ולא ישאלו מלך, והיה השם למלך עליהם כדרך אומרו, והשם אלוקיכם מלככם, גם השם יחפוץ להיות מלך ישראל, הוא לבדו. אבל אם ישראל ייכנסו בגדר שאלה שחפצים במלך עליהם, אז מצוות המלך עליהם לעשותו, כי אמרו סום תשים. ולזה לא אמר הכתוב סום תשים, אלא אחר מאמר ואמרת אשימה. וכפי זה הליבא דרבי נהורא יפרש סום תשים, מצווה רק אחר שיאמרו אשימה. קיצור, שיטת רבי נהורא לפי אור החיים הקדוש אומרת כך, הכי טוב, הכי טוב בלי מלך, שהקדוש ברוך הוא ימלוך עלינו. זה מה שקרה מאז שיצאנו ממצרים ועד שהתמנה עלינו מלך. זאת הייתה מלכות ישירה של הקדוש ברוך הוא. משה רבנו לא היה מלך של עם ישראל. איך אני יודע? כי משה רבנו לא החליט שום דבר. היה חטא המרגלים. משה רבנו יכול היה להגיד, טוב, החלטתי שבכל זאת ניכנס לארץ. זה לא עובד כך. היה חטא העגל. משה רבנו יכול להגיד, החלטתי שסולחים. הוא לא יכול להחליט כלום. הוא צינור חלול במובן הנבטני, צינור שדרכו עובר דבר השם, בעצם המנהיג הוא הקדוש ברוך הוא, הוא לבדו, הוא לבדו. עכשיו, ברגע שהם מבקשים מלך, מה אומר הקדוש ברוך הוא? לא אותך מעשו, כי אם אותי מעשו. מה הם לא רוצים? הם לא רוצים מלכות ישירה של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מה זה המלכות הישירה של הקדוש ברוך הוא? אנחנו אומרים על כל תקופת השופטים. כל תקופת השופטים אין מלך והכל הנהגה אלוקית, אלא שכמו תמיד כשיש הנהגה אלוקית ואין מלך חזק נוכח מול העיניים, אז זה בדיוק כמו שכתוב שם, בימים ההם אין מלך בישראל, כלומר יש הנהגה אלוקית, ואז יש גם כאוס, איש הישר בעיניו יעשה. בהנהגה אלוקית ישירה יכול להיות או מצב של מלא הארץ דעה את השם כמיים לים מכסים והכל מדהים, או מצב של איש הישר בעיניו יעשה, כל אחד עושה מה שבא לו, כי אין נוכחות של מלכות. שידור נעצר לכם או שכל בסדר? חצי כוח. הקליטה פחות טובה. מגמגם. בסדר? מגמגם. כי דיברתי על משה רבנו, אז זכיתי לפחות לקבל ממנו משהו. ננסה, עכשיו זה בסדר, נכון? עכשיו זה יציב יותר?
או שלא? כן, כן. אני, אם יעצר עוד פעם, אני מנסה לעבור מקום, בסדר? אני פשוט, נכון. מה? לא, אבל זה יהיה פחות חזק. אני בווייפה, כן. טוב, יש פה אנשים בחי איתי, רחמו עליי שאני לא אהיה לבד, באו להיות איתי. טוב, אני אנסה, להמשיך אם יתקע. אז אני רק אקצר עוד פעם, כי אני לא יודע מה קלטתם ומה לא מעבר, אני אומר עוד פעם. ההנהגה של הקדוש ברוך הוא מאז עם ישראל יצא ממצרים הייתה הנהגה אלוקית ישירה. כל המנהיגים שקמו היו כביכול סוג של צינורות, אין להם אוטונומיה להחליט באופן עצמאי שום החלטה מדינית, שום החלטה כזאת או אחרת, זה הכל החלטה של ריבונו של עולם. המקום היחיד שיש סטייה קטנה בין ההחלטה של הקדוש ברוך הוא להחלטה של משה רבנו, ולרוב המפרשים זה באמת סטייה קטנה, זה נגמר במי מריבה וזה נגמר בלא להיכנס לארץ. זה הנהגה שהיא לגמרי צינור חלול שהקדוש ברוך הוא עובר דרכו. וברגע שעם ישראל רוצה מלך, זאת בעיה. כי זה בעצם ליצור מצב שאנחנו לא נמצאים בהנהגה ישירה. דומה לזה אמר האור החיים הקדוש, אני מזכיר לכם בפרשת שלח, למדנו, שראוי היה שתהיה הנהגה ניסית בכניסה לארץ, והקדוש ברוך הוא ימשיך להניג אותנו בצורה מאוד גלויה. רק עם ישראל הבין שהוא לא מסוגל לעמוד בזה, כי הנהגה ניסית זה להיות כל הזמן מול הגלגל העיניים של הקדוש ברוך הוא, והכל מאוד מאוד גם קשוח. ועם ישראל אמר, אנחנו לא רוצים כך. ומה הקדוש ברוך הוא אמר? אנחנו לא רוצים כך, אז לא יהיה כך. אני לא כופה עליכם, אתם בוחרים את הדרך. אם אתם לא רוצים הנהגה ישירה שלי, תהיה הנהגה של בשר ודם, יש לזה מחירים, משמעויות, מרחק מהקדוש ברוך הוא. אבל אני הולך איתכם. ברוח זו, זה מה שכתוב פה. אין מצווה לשים מלך. הכי טוב, קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא. טוב, אם אתה מחליט שאתה לא רוצה קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא, שאתה רוצה מלך בשר ודם, בסדר, אז תשים מלך לפי הכללים שאני מצווה אותך. אבל זה לא מצווה שלכתחילה ראוי לעשות אותה לפי שיטת רבי נהוראי. ברוח זו מסביר הרב קוק את השיטה שאומרת אין משיח לישראל. כן, יש שיטה כזאת בגמרא וכתוב עליה שרי למראה, יסלחו לו שהוא אמר את זה. מה הרב קוק, מה כבר אין משיח לישראל? גם לעתיד לבוא לא צריך מלך. יש הקדוש ברוך הוא, תהיה מלכות ישירה. אבל זה מעניין שהרב קוק מסביר שגם לפי השיטה שאומרת שיש מלך ויש מצווה ויש הכל, אז לעתיד לבוא זה לא יהיה מלך כמו פעם, דיקטטור שמחליט, שמנהיג, שעושה כהבנתו וכו', זה ממש לא יהיה משהו כזה, אלא כל עם ישראל יהיה במקום טוב, ראוי. הוא יהיה סוג של נשיא. ודוד עבדי נשיא עליהם לעולם, איזה סוג של סמל מאחד האומה, ולא משהו שתפקידו לכפות, לנהל, להחליט וכו'. הרב, מה הצדקה למה שהקדוש ברוך הוא יסכים? אם הוא אומר שההנהגה האידיאלית זה שהוא ימלוך לבד, למה שהקדוש ברוך הוא יסכים למשהו אחר? הקדוש ברוך הוא, אנחנו רואים את זה ממש מתחילת הדרך, הוא מנהל את עם ישראל לפי הכוחות של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה שיכנסו לארץ ישראל מיד, אבל עם ישראל רוצה להישאר במדבר, מוצאים דיבת הארץ. לכאורה מה היה צריך לעשות? להניש אותם במקום ולהכניס את מי שלא חטא. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אתם רוצים מדבר, אז יהיה מדבר. אני מנהל אתכם לפי כוחותיכם ויכולותיכם. השיטה של הרמב״ם, שהקדוש ברוך הוא מצווה קורבנות, כי עם ישראל לא היה בשל העבודה בלי קורבנות. ועוד הרבה הרבה, ממש אנחנו דיברנו על זה בהיבטים שונים, שהקדוש ברוך הוא לא מביא את עם ישראל למקום שעם ישראל לא מסוגל להיות בו לפי כוחו. הוא מסמן לנו דרך, אם אתם עולים למדרגה הזאת טוב, אם לא, אז אנחנו כמו לוחות ראשונים ולוחות שניים. הקדוש ברוך הוא חשב לכתחילה שאנחנו צריכים לקבל לוחות שהם מכתב אלוקים כתובים באצבע אלוקים, שזה גבוה מאוד, אבל לא, אנחנו לא הסכלנו לקבל את זה. טוב, אז עכשיו מדרגה יותר נמוכה, כנ"ל בית מקדש ראשון שני,
כל הדברים האלה, הקדוש ברוך הוא כביכול מתאים את הנהגתו למקום הרוחני וליכולות של עם ישראל. שיעור במנהיגות אדם. שיעור לנו. כן. כן, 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 הבנתי מה אתה מתכוון, נכון? הבנתי לגמרי מה אתה אומר. כלומר שאנחנו צריכים להבין איפה עם ישראל נמצא, ולא, כאילו, יש פער בין אידיאל לבין המקום, ויש מקום בינתיים למקום שעם ישראל נמצא, נכון? לזה אתה מתכוון. מי רוצה להוסיף, רבותינו? שני דברים קצרים, אחד זה שהרוחיים כותב שהרמב"ם פסק כרבי יהודה, וזה ידוע שהוא פסק שיש מצווה למנות מלך, רק כדאי להזכיר שהאברבנאל דווקא בין היחידים בראשונים שהכריע לפי מה שמתברר כאן כרבי נהוראי, זאת אומרת האברבנאל רואה את כל הפרשה של מלך כפרשה דיעבדית, כפי שהרוחיים מתחיל בקושייה שלו, ש... זה נראה שזה חטא לבקש מלך, שמואל. אז באמת האברבנאל אומר שזה דרגה נמוכה יותר לבקש מלך, והדרגה הגבוהה יותר של הנהגת עם ישראל זה על פי הרוב. ובעצם הוא, האברבנאל בעצם יצק את היסודות של הדמוקרטיה כהנהגה יותר ראויה לעם ישראל, כפי שאנחנו היום, שהעם בוחר והעם מחליט מי הוא מנהיגה, ועל פי הרוב ככה ככה מוקמת ממשלה. כן. אז מעניין שהוא הכריע ככה להלכה. והערה שנייה... רגע, לפני הערה שנייה, כן. כמדומני שבספר של הציץ אליעזר, בתורת המדינה, כן. אז הוא מביא כן. עוד רשימה של ראשונים, שזה רוחם, והוא עצמו כותב, הוא עצמו כותב, יכול להיות ש... קודם כל הוא כותב, עד שיבוא המשיח ויגיד מי מזרע בית דוד, אז בכלל אסור להקים ממלכה. זה בכלל כן. אסור. כן. והוא אומר, וגם יכול להיות שהצורה השלמה גם תהיה כזאת, היא במבנה כזה של בחירה, של... מעניין. מעניין. כן, סליחה, הדבר השני. כן, כן. הדבר השני, שאולי בקטע שהרב אמר שחתך שם ברוך חי, אבל לא רואים התייחסות לנקודה הכי קשה בהשוואה בין פרשתנו לבין שמואל. כי גם הפרשה שלנו כתוב, ואמרת אשים עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי סוף תשים עליך מלך. אז כאילו גם לפי רבי יהודה שרואה הפרשה שלנו מצווה, איך מסתדר העניין שהם עצמם אומרים שהם רוצים מלך ככל הגויים אשר סביבותיי, והשם זורם מזה ואומר מצוין אז תשימו מלך, ואילו אצל שמואל הרוחאי מדגיש שזו גופה הייתה הטעות שלהם, החטא שלהם, שביקשו להיות כמו הגויים. אז לפי הרוחאי הוא לא זורם, לפי הרוחאי זה לא זרימה. אלא שמא תאמר ככה, חלילה, שום תשים עליך המלך לפי הדרך שלי, לפי המשפטים שלי. זה לא הסכמה. אתה רוצה מלך, יהיה מלך. אבל אתה רוצה מלך ככל הגויים, לא יהיה מלך ככל הגויים. פוך. זאת אומרת, זה ביקורת על, על הדרך שהם מבקשים מלך. גם הפרשה שלנו, שזה מצוות המלאכת המלך, יש בה ביקורת על הדרך שמבקשים מלך. חד משמעית. זה הרוחה אומר את זה מפורש, לא יודע... במפורש. אז רציתי לשאול בהקשר הזה, שמה ששמואל אומר, אחרי שהם אומרים, תנה לנו מלך, והוא מסביר איך המלך ייקח לכם, זה... הוא מתווה את ההנהגה של מלך ש... לפי איזה שיטה? לפי השיטה האידיאלית של מלך לפי רצון השם? אני לא הצלחתי לגמרי להבין, סליחה. בספר שמואל הם אומרים לשמואל תנה לנו מלך, ואז יש נאום כן. של שמואל שהוא מסביר כמה זה לא לנו אלא כמה הוא לוקח לכם. כן. שהוא ייקח לכם את הילדים שיהיו עבדים וכולי. אז בעצם הוא מתאר איזושהי דרך שבה המלך פועל. אני שואלת אם הדרך הזאת היא מותמת לשיטה השנייה שאמרנו שהמלך הוא כן ברצון השם, שהעם רוצה, כלומר הוא מגיב לרצון לא טוב של העם, אבל הוא מציג דרך מלוכה שהיא כן אידיאלית?
אני חושב שזה לא האידיאלית, אלא אומר להם, אתם רוצים מלך ככל הגויים, רק אני אסביר לכם מה זה אומר מלך ככל הגויים. דעו לכם את הדבר הזה. אני חושב שגם אנחנו מבינים שלמלך יש כוחות, ויש לו כוחות לפעמים לפעול שלא על פי שורת ההלכה. כתוב, מלך פורץ לו גדר, יש מצבים מסוימים שהוא מתנהל בסמכות אחרת. אבל מה שיפרה לשמואל, וכמו שהקדוש ברוך הוא, זה זה שעכשיו עברנו ל... אנחנו מתעסקים בזירה אנושית עכשיו. ככה נדמה לי. טוב, בואו נמשיך שנספיק עוד. האמת שאני בלי שעון, אז אם תיכנס שבת, תעדכנו אותי, בסדר? רק שנייה, מה שם? טוב. כי תקרב אל עיר. אז זה לכבוד אלול הבאתי את הדבר הזה, בסדר? לכבוד ראש חודש אלול. אולי פרשה הזאת תרמוז, אנחנו מדברים על כי תקרב אל עיר, להילחם אליה, קראת אליה לשלום, בסדר? אולי פרשה הזאת תרמוז על פי מה שאמר הרשב"י בספר הזוהר, כי האדון ברוך הוא שולח נשמה יתרה לאדם בעולם העליון, להדריכו בדרך ישרה. ובאמצעותה ימלט האדם מהמחתיו, וציווה השם לנשמה, ואמר, כי תקרב אל עיר, זהו גוף האדם שנקרא עיר, כי אומרם בספר הזוהר, בפסוק עיר קטנה, זה לשונו, עיר קטנה דה גופה דבר נש, עיר קטנה זה גופו של האדם, בן אדם. עד כאן, למלחמה צריך כוח להציל האדם מיד מרשיעו. כלומר, יש פה הדרכה לנשמה. והוא אומר, את הנשמה הולכת עכשיו להתקרב אל העיר, לחיות בתוך הגוף. לגוף יש את החשבונות שלו ואת האינטרסים שלו, ולך יש את המקום הגבוה שאליו את רוצה לסחוב אותו. אז עכשיו כמה עצות, שימו לב. דקדק לומר, עליה, לצור עליה, פירוש בשביל העיר, למלטה מיצר הרע. האם הנשמה נגד הגוף או בעד הגוף? לא, לצור עליה זה לטובתה. את הנשמה באה בעד הגוף, את לא באה להרוס את הגוף. רק את רוצה להנהיג את הגוף בצורה שהוא לא שבוי של כל הדברים שפוגעים בו. זה כמו בצורה הכי פשטנית שאפשר. בחוויה שלנו, עזבו שלנו, אתם כל מיני אנשים שכבר מתוקני מידות, אבל בחוויה שלי, כשאני רואה גלידה, בסדר? אז אני אומר, בא לי גלידה, אני חייב גלידה, אני מת לגלידה, אם אפשר, הכי גדולה שיש. עכשיו, אם היית מצמיד, נגיד שהתחלתי לאכול את הגלידה, ועוד גלידה ועוד, אם היית מצמיד איזה סטטוסקופ, לא לנש, לנשמה, לגוף. מה הגוף היה אומר עכשיו? הגוף היה אומר, די, די. זה לא טוב לי, זה סותם לי את העורקים, זה מכביד עליי, זה מדחדך אותי מרוב סוכר, מרוב זה, זה מה שהגוף היה אומר. אז אומר פה הזוהר הקדוש, האור חיים ברוח הזוהר הקדוש, אומר קודם כל צריך להבין, זה לא קרב נשמה נגד גוף, זה קרב נשמה בעד גוף, רק שהגוף שבוי ביצר הרע, הוא הורס את עצמו, הוא פוגע בעצמו, באה נשמה להציל אותו מעצמו. בסדר? מהעץ הרע של עצמו. אז זה קודם כל הגישה. הגישה זה עליה למענה. אני ממשיך. כן, אמיר, מה שהבאת עכשיו זה ממש דברי האור החיים עצמו, אגב, למעלה. לא הבאתי פשוט את הכל. אני ממשיך. בגדי כלומר עליה פירוש בשביל העיר למלטה מעץ הרע, דרך אומרו ובא אליה. הוא מילת העיר, העיר בחוכמתו, כן, זה בקהלת. וקראת אליה לשלום פירוש, שלא תבוא אליה בפסיעותיך, ואת אותו לדרך הטוב מן הקצה אל הקצה. אל תרסק את הגוף שלך, אל תרסק את הנפש שלך, אל תיקח הנהגות שלך ותשמור אותם עכשיו מהקצה לקצה. עכשיו אני יודע שכשאומרים את זה מן הקצה לקצה, מיד נזכרים ברמב״ם, שהרמב״ם אומר מן הקצה אל הקצה, זה מסתדר, אבל אני סתם מפנה אתכם בספר אבן שלמה של הגר"א,
בספר המידות של הגאון מווילנה, הוא מביא שם את הדרכת הרמב״ם, והוא אומר, אל תתבלבל, הרמב״ם לא אמר מן הקצה לקצה ברגע, הרמב״ם אמר מן הקצה לקצה בהדרגה, הכל בסבלנות, לאט לאט, אל תהפוך מאפס למאה, כי מאפס למאה אתה שובר את עצמך, הכל לאט לאט. כן, נכון אמיר, זה בדיוק משתלב עם מה שאמרנו קודם, בדיוק, שצריך להבין את המקום שבו העם נמצא, אדם גם צריך להבין את המקום שבו הוא נמצא, לא לשבור. וקראת אליה לשלום, פירוש, שלא תבוא אליה בפסיעותיך להטותו לדרך אותו מן הקצה אל הקצה, אלא בתחילה בקרבך, תקרא אליה לשלום, שעשו יעשה גם לעולם העליון, יענה בזה ובבא, דבר על עצמך, לפעמים גם בשפה פשטנית כזאת. אין, אולי אני לא צריך להיות רק שבוי באיזה ענייני עולם הזה. גם לתת מקום לעולם הבא, גם לאט לאט. להביא את עצמנו לאט לאט למקום יותר בריא, יותר מתוקן. ויתן חלק... אמרנו שהעיר זה הגוף, אז שלום עם העיר זה שלום עם הגוף. למה אנחנו אומרים שזה שלום מהעולם העליון? רגע, סגרת את עצמך לפני שסיימת את המשפט. עוד פעם? אמרנו שהעיר זה הגוף, נכון? כן. אז אם לקרוא לשלום אל העיר, זה לקרוא לשלום אל הגוף, אז למה אנחנו אומרים שזה לעשות שלום עם העולם, עם העולם העליון? הנשמה באה מהעולם העליון. היא נכנסת לתוך הגוף. זה יכול להיות עכשיו קרב של מי יותר חזק, ואז הנשמה תדכה את הגוף. נשמה מלשון שממה, מופיע בכמה מקומות. שממה גופנית, משהו מופשט, רוחני. למלאך יש לו רק נשמה, אין לו גוף. אז הוא שממה גופנית, ואין לו שום הופעה גלויה. האם הנשמה עכשיו רוצה להפוך את האדם למלאך, לרסק לו את כל הגוף ולהפוך אותו לאיזה מופשט כזה? לא. קראתה אליה לשלום. הרמוניה בין עולם הזה לעולם הבא. הרמוניה בין גוף לנשמה, לא קרב כיפופי ידיים, מי יחסל פה את מי. בסדר? השלום הזה זה להקשיב לגוף שאומר שאני לא צריך גלידה עכשיו? בהיבט הזה זה לא לתת לו להתמכר לדברים שהורסים את עצמו. אבל השלום עם הגוף פירושו של דבר סבלנות, לאט לאט. לא בלחץ, לא בלעטות אותו ברגע אחד מצד אחד לצד שני, הכל הרבה יותר בסבלנות. בוא נמשיך, והנה בזה הובבה, וייתן חלק לגופניות וחלק לרוחניות, כי גם לעולם העליון צריך האדם למזונות. האדם אומר לעצמו, אני לא יכול להיות רק שבוי בקונספט של עולם הזה, יש עוד מרחב, ואם לא יטריח בעולם הזה בעד עולם הבא, גם כן נמצא שלא יגיעו ויאבד לעולם, על דרך זה יקרא דברי שלום. שהוא הביצוע. ביצוע זה שם נרדף בגמרא בסנהדרין לפשרה. פשרה. אבל אמרתי כמה פעמים, אולי גם פה, שפשרה, רוב האנשים מסבירים מה זה פשרה, אומרים בעסקים, פשרה לא אני, לא אתה. אומרים מים פושרים, לא חמים, לא קרים. אבל אין מים פושרים כאלה. מים פושרים זה גם חמים, גם קרים. אחרת אין מים. אז פשרה זה אומר, הרמוניה גוף נשמה, הרמוניה עולם הזה עולם הבא. לא הכוונה טוב, אני לא מרוצה עד הסוף, אתה לא מרוצה עד הסוף, בסדר, נחיה כזה באיזה בס. לא, זה שילוב שלם בין הכוחות. ואומרו, והיה עם שלום תענך פירוש, והיה לשון שמחה, היא עם שלום תענך. ואמר ופתחה פירוש אין צורך על הפתיחה לבד, אם יפתח כפתחו של מחת, הקדוש ברוך הוא יפתח לו כפתחו של אולם, והוא מה שגמר עומר, והכל העם הנמצא בה, כי אני הולך לעבדים, ויש ממחת איברים, שעשה גידים, הכל השתעבד לנשמה, בין בבחינת מצוות עשה, היו למס לעשות בגופם ובממונם, בבחינת מצוות לא תעשה, ועבדוך הפירוש כעבד ירא מרבו לבן לטות, מדבריו ימין ושמאל. כלומר, הדרך האידיאלית, לדבר בטוב אל הגוף, לדבר בטוב אל כוחות הנפש, בעדינות, בסבלנות, להביא, ליצור הרמוניה שלמה בין הכוחות, ואז הכל, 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 באמת יותר זורם ושמח, לכן הביטוי הוא, והיה לשון שמחה.
ואם לא תשלים ממך, פירוש אם לא השלימה העיר ונתתה שיעוריה מנידרים, ולפעמים עיקר מקרה שאחר שהתחיל האדם להיטיב מעשיו ישוב אחורנית, וכשהרע זה לאדם יגדיל רשע ויתחזק יצרו עליו יותר מבראשונה להילחם עם הנשמה, ומרוב עשתה עמך מלחמה, יצב השם לצור על העיר בסיבופים, כמאמר רמזה לעולם ירגיז אותם יצרתו ולצערה, וירגזתו לסגף עצמו בדברים המותרים לו, גם בתעניות ומלכויות ובכי להתיש כוח העיר שבה, כוח הרע שבעיר, מבטיחו השם ניתנה בידו, כי אמרו ונתנה השם אלוקיך בידיך, והקיט כל זכורה וכוח סמכמם וחילותיו. מה אומר, אומר האור החי? טוב, מה קורה? זה לא עובד, אין הרמוניה, אין חיבור. והגוף בשלו, והכי גרוע, הגוף הזה שלב הוא נטע אל הנשמה, ואחר כך לגמרי שבר למקום של גוף, הוא בכלל שקע עוד יותר עמוק. מאור החיים, לפעמים אדם צריך לשים לעצמו גבולות, לפעמים אדם צריך גם לדכא קצת את הכוח הגופני הזה. שמעתי מישהו חכם שאמר שבענייני שימוש בפלאפון, הוא אמר, אני מתייחס לעצמי כמו ילד קטן, כמו של הילד שלי. אני אומר, אתה יכול, נגיד, לא יודע, להיות במחשב שעה ביום וזהו. עכשיו, בדרך כלל, מי שאומר את זה זה המבוגרים, והם עצמם לא שם לעצמם את הגבול. הוא אמר, אני מכיר את עצמי, בתחום הזה אני ילד, אז אני מדבר לעצמי כמו הורה לילד, ואני שם לעצמי גבולות. אז אומר פה אור החיים, כשהכל הרמוני והכל טוב, מעולה, אבל יש מקומות שאתה רואה ששוב ושוב אתה לא מכוון אל הנשמה, אתה לא מצליח לעלות, אתה לא מצליח להגיע למקום הזה. אז הם מקומות שבהם לפעמים אדם צריך לצור עליה, כלומר, לשים גבולות, לשים מה זה מצור, מצור זה, את זה אתה לא עובר. אז את זה אתה לא עובר. עכשיו תראו, הרב קוק כותב שהשפה של היום, גם לנשמה של האדם, גם לנפש, היא פחות שייכת בתעניות וסיגופים. לכן אני השתמשתי בביטוי גבולות. כן, האור החיים דיבר על סיגופים. כלומר, על תעניות, סיגופים, גלגולי שלג, לא יודע אם היה, הוא היה חי בארץ ישראל רוב הזמן, אבל כן, אבל איזה דיכוי של כוחות הגוף. אבל אני מחליף את זה במילה גבולות. לנהל אותו, לעצור אותו בכל מיני כלים וכל מיני דרכים כדי ליצור את האיזון. טוב, עד כאן לפעם הזאת, אם מישהו רוצה להוסיף את השמחה. שכוח גדול. שבת שלום. חודש טוב.